הראתה לה את התמונה ליד הקבר משנת 45 והיא זיהתה אותי. היא אמרה לתמרה, זאת הילדה הקטנה, זאת הילדה שלי. ניסיתי יחד עם תמרה לתאם זיכרונות. זכרתי בית קטן בודד בשדה, הרבה ילדים, וזכרתי שהייתי עם הפרה והכבשים. אבל כמה כבר יכולה לזכור ילדה בגילאים 3.5-6? Это твоя. Это знакомая. Ки אומרת, אני מכירה אותה. אני אומרת, היא שואלת איפה שלי. אני אומרת, נו, תסתכלי איפה שלך. היא באה ישר והיא אומרת, אני מכירה אותך. זה... Я была только маленькая, я брала. Это моя дочка. Ага, это дочка. Ага, это сын. Это сын. Это Евгения сын. Зараз Тамарка расскажет. Я приехал Рубинович и сказал, что вы спарализованы. Мама, что ты туда говоришь? תודה. בית היה בחוטור. זה בית חוטור. בית אחר. בטח, הם גרים פה עכשיו. שם אבל די הבית של משהו. ההורים שלה שהיא... В каком году вы переехали в Львов? 50? הם הגיעו לאיליה ב-59. כן, ב-59. מחוטור, מבית הזה. הבית הבודד. בואי ואיפה ננסה. ההתרגשות הייתה גדולה. נכנסנו לביתה הקטן של ינינה. הרגשתי מיד שזה ממש המקום. התנשקנו, והרגשתי מחוברת לאישה הזאת. בבית ישבו הבת שלה, הנכדה והנינה. Теплое одеяло, А почему теплое одеяло? потому что холодно было. А какое это было время? Это было вот так, как морозик. תמרה תחקרה אותה, אם אכן זאת אני הילדה שהיא הצילה. בוודאי, אני בטוחה, היא אמרה. לא היה לה שום ספק. ומאותו הרגע פרצו הזיכרונות שלה בשטף. היא ממש זוכרת פרטים כאילו זה קרה עכשיו ולא לפני 65 שנה. והבת שלה מנענעת בראש כי היא גדלה עם הסיפורים האלה במשך כל ימי חייה. ואני שאלתי איך את הילדה, והיא אמרה שמכפר שלכם היו שני שוטרים פוליציה, שני בחורים שעבדו. באישון לילה באו שני אנשים עם סוס ועגלה ודפקו על החלון. הם הביאו ילדה ארוזה בשמיכה. אבא פתח להם את הדלת. הם כנראה סיכמו איתו קודם, כי הוא ידע שהם יבואו. הוא היה שומר הכנסייה והוא הכיר הרבה אנשים. וינינה ממשיכה בהתרגשות. רק אני ואימא היינו ערות. אני הייתי הבת הבכורה מתוך 9 ילדים. הייתי בת 15. ואבא אמר לי לשמור על הילדה. Положила голову сюда, а вот так сюда ножки, и вот так вот дорогой окрыла головку еще, и так вот я ее головку, и так вот окрыла, и связала тут, היא נסילה ее и носила. ינינה ביקשה מהנינה שלה שתעלה על הכיסא. והיא הדגימה לנו עם השמיכה איך היא עטפה אותי, איך היא החזיקה אותי על הידיים, והיא סיפרה שבמשך 4 ימים בכיתי ללא הפסקה. היא גם סיפרה איך היא שמרה עליי, יצאה איתי לשדה, למרעה, ואפילו ישנה איתי בשדה. היא גוננה עליי מפני הקור ודאגה לי שאני לא אמות מרעב, והיא חיפשה לי משהו לאכול. היא אומרת, בת אומרת, שאמא סיפרה סיפור שילדה הייתה כל כך חכמה שהצילה לבד את עצמה, שהייתה חכמה, איפה הייתה סכנה או משהו כזה, היא
קפצה ומתה, אין. לא בוכה, לא זה היה אומרת פעם, שהיא סיפרה לי שפעם באו גרמנים וספרו כמה ילדים יש במשפחה, היא סיפרה לי, והיא ישבה בשק עם מתפוח אדמה, וישבה כמו שק עם תפוח אדמה, היא סיפרה. זה מקום איפה היה בית, בית איפה אבנים, זה כבר בנו אחרי מלחמה יותר חדש. הסתובבתי איתה בשדה, במקום שהיה הבית הקטן שלהם, החוטור שלהם, ואני פתאום זכרתי איך נקחה אותי הפרה או הכבשה, וראיתי את השביל ממנו הגיעו הגרמנים, ואמרתי לה, מפה הגיעו הגרמנים. ואני זוכרת את הפחד הזה, ואני זוכרת איך היא אמרה לי להתחבא. אני בגרמני אומר שבו. גוט. לא כך כתבה ינינה בהצהרה שלה. בשנת 42, בשעה 2 בלילה, הביאו 2 אנשים עם סוס ועגלה, ילדה קטנה, בערך בת 3, לבית הקטן שלנו שעמד בשדה, לחוטור שלנו. הילדה הייתה עטופה בשמיכה. האנשים ביקשו מאבא להחביא את הילדה עד שהגרמנים יעזבו. אבא אמר לי, שהייתי הבכורה בת 15, תשמרי על הילדה אם את רוצה שהיא תחיה. 4 ימים ו4 לילות הילדה הזאת בכתה בלי הפסקה. ניסיתי להרגיע אותה ולא הצלחתי. עטפתי אותה בשמיכה המוכרת. לא היה לנו הרבה אוכל בבית. היינו 9 ילדים. אבל אני הייתי לוקחת מהבית בשבילה פרוסת לחם למרעה וטובלת בחלב שחלבתי. הלכתי איתה למרעה עם הכבשים והפרה. לפעמים התחבאתי איתה במרתף עם שקי תפוחי אדמה. לימדתי אותה להסתתר כשהגרמנים באים. היא הבינה הכל והתחבאה מהר בגומחה שהייתה מעל התנור.